וכאשר שלמה מסביר שאחד הדברים שאכן שטיינזלץ אומר, שבתלמוד אין לנו פסיקה של הלכה. הגמרא איננה ספר של חיקוק, כמו שאתה אומר, בפסיקות הלכות. המהות של הגמרא, וכך שטיינזלץ כותב, יש לו ספר מבוא לתלמוד, שאני קראתי אותו עוד בשבתון שהייתי בארצות הברית, באנגלית, והוא קיים גם בעברית. במבוא לתלמוד הוא אומר שהמהות של הגמרא זה השקלא וטריא, הדיאלוג בין דורות לגבי מהי האמת, כיצד אדם יהודי צריך להתנהג על פי האמת הצרופה שאותה אתה משיג על ידי הבנת כל שרשרת הפירושים במשך הדורות של התורה. זאת אומרת, יש לנו כאן, אומר שטיינזלץ, שולחן ארוך, אני כמעט מצטט אותו מילה במילה, בקצה אחד יושב משה רבינו, לאורך השולחן יושבים דורי דורות של תלמידי חכמים שניסו להסביר ולברר למה הכוונה בתורת משה. בקצה האחר, האחרון של השולחן הארוך, יושב גם שטיינזלץ, מתרגם את הגמרא, מפסק אותה, מפרש, ואני מוסיף, כמו שרש"י פירש. ואני מזכיר לכם, שכאשר הדין שטיינזלץ קיבל את פרס ישראל, אם אני לא טועה, ב-1988, הניו יורק טיימס כתב עליו, שאדם כמו שטיינזלץ מופיע פעם במילניום, במקביל לרש"י. ואני, הקטן ובאמת שלא מבין הרבה, אבל קצת למדתי גמרא בכל מיני שלבים בחיים. אני מזמן חשבתי שבעוד 100, 200 שנה, 300 שנה, מאוד יכול להיות ששטיינזלץ יחשב כרש"י המודרני. עכשיו, כדי שאני לא אדבר סתם באוויר, ואגיד דברים מהמיית ליבי, על פי ההבנה המוגבלת שלי, שכנעתי את זוגתי שתחיה. שאנחנו, ברגע שהקורונה תרשה לנו, אנחנו נלך למרכז, אתם יודעים, בירושלים יש מרכז שטיינזלץ, ושם אפשר להשיג את כל 42 הכרכים של הגמרא בפירושו, בפיסוקו ובאילוסטרציות שלו, אבל יש 3 גדלים, זה 3 פורמטים, ו42 כרכים להכניס לבית שלי, זה משימה, כי היה לי ויכוח עם זוגתי שתחיה, שצריך להוסיף מדפים, והיא בצדק אמרה, אין לנו מקום. אז אני אצטרך להכניס את 42 הכרכים, הגעתי לפשרה עם זוגתי, למען שלום בית, מה שייכנס לחדר עבודתי שאני יושב עכשיו בו, אז יכול להיכנס. חוץ מזה, שטיינזלץ עסק לא רק בגמרא, אלא במדעי יהדות בכלל, וכתב עשרות ספרים על חסידות, על התנ"ך, ועל כל מיני נושאים שנוגעים במקורות שלנו ביהדות, אז גם את הספרים האלה אני ארכוש, ולזה יש לי כמה מדפים ריקים, אפילו בחדר עבודתי. וזה אני חותם למה הכתבתי לכם לזכרו של שטיינזלץ שנפטר לפני כמה שבועות, בגיל 83. עכשיו, כדי לסכם,
אני מאוד אשמח אם תשלחו לאדם את מה שכתבתם, וביחד עם אדם לאט לאט נעבור על האורתוגרפיה, ונחזיר לכם עם ההערות שלנו בתיקונים באדום, כדי להגדיל את רגש האשמה שלכם, במידה ויש טעויות. אני חושב שזה עוזר לקבע בזיכרון מה לא בסדר באורתוגרפיה. אפשר להוסיף משהו? ודאי, אני בכוונה לא, רציתי לספר, אני לא יודעת, אולי יודעים, שבקוריאה לומדים תלמוד. בקוריאה הדרומית יש 50 מיליון קוריאנים שלומדים תלמוד, כי הם התפעלו משיטת החשיבה שמוצגת שם. זה לא ידעתי שיש 50 מיליון קוריאנים שלומדים תלמוד. כן. מה המקום שלך? קודם כל עכשיו קראתי עוד פעם, אבל אני שמעתי בזמנו, לא את המספרים, אבל שמעתי בזמנו משגריר קוריאה שהוא למד תלמוד בילדותו. לפני כמה שנים הוא היה הולך בבוקר בים, וגם אני, ובים אין מחיצות, אז גם כן. על התלמוד דיברנו. כן, אנחנו יודעים, זה כן, אני יודע שבארץ יש סטודנטים מקוריאה שלומדים באוניברסיטה העברית יהדות, כן? ואפילו בגבעה הצרפתית יש בבניין אחד ריכוז של תלמידים קוריאנים, ותראו, אם את כבר אמרת את זה, אני רוצה שתבינו שעדין שטיינזלץ לא סתם הקדיש את חייו, או חלק גדול מחייו, לתרגם ולבאר, כי זה לא רק לתרגם, זה גם לבאר את התלמוד. שטיינזלץ עשה יותר מזה אפילו. הוא ייסד ברוסיה מרכזי לימוד לתלמוד. הוא דאג שיתרגמו את המהדורה שלו לצרפתית. ואפשר להשיג את מה שהוא עשה בצרפתית בצרפת. אני לא בטוח אם כבר הופיעו כל הכרכים, אבל אם לא, אז זה בדרך. מה ששטיינזלץ רצה לעשות ועשה, זה להנחיל לדורות הבאים נגישות לתלמוד, ולא רק ליהודים, אם כי בעיקר ליהודים. עכשיו, למה הוא טרח בזה? מכיוון שכאשר בן גוריון טוען, והוא טוען, שהתלמוד אינו רלוונטי למדינת ישראל ולחינוך במדינת ישראל, שטיינזלץ בלי לצאת נגדו בפומבי, עשה את המעשים האלה כדי להעמיד קונטרה מעשית. עכשיו, נגד בן גוריון יצא בשצף קצף ובניסוח אלגנטי ומלומד, אחד מסופרי יידיש שאני עוסק בו כבר שנים, וזה מרדכי שטריגלר. מרדכי שטריגלר כתב נגד גישתו זאת של בן גוריון, כאשר ב-1957 בן גוריון יצא עם העניין הזה, שהתנ"ך הוא הספר הרלוונטי והתלמוד מיותר, וזוהי ירושה גלותית, ואיננו משמעותי ליהודים במדינת ישראל, מרדכי שטריגלר יצא כנגדו בסדרת מאמרים, ואני הסתתרתי מאחורי שטריגלר, וכתבתי מאמר ופרסמתי אותו נגד בן גוריון, בתואנה שאני כותב על הוויכוח בין שטריגלר לבן גוריון.
ושם אני במסווה או לא במסווה, טענתי שגישתו של בן גוריון, הפוסל 2000 שנות גלות של מחשבה יהודית, הוא למעשה לא פחות מאשר כנעני. הסתתרתי מאחורי שטריגלר, אבל גם אני חשבתי כך, אם כי אני מבקש סליחה אם אני טועה. עם כל גדולתו, מה ששלמה צמח אמר, שהוא לא היה מסוגל למחשבה מופשטת, הרי זה לב ליבו של לימוד הגמרא, וזה אולי לב ליבו של הגניוס היהודי. אני מניח שלא לחינם 20% או יותר שמקבלי פרס נובל הם יהודים, אף על פי שיהודים בעולם אולי הם 1%. החוסר הפרופורציה הזה כנראה יש לו שורשים במסורת הלימודית בעם היהודי, שעוד קיים עם יהודי, אבל על פי שטריגלר, הסכנה הייתה שאם הוא לא היה מנגיש את הגמרא לדורות הבאים, כל השיטה הזאת של חשיבה שעוברת דרך הלימוד של התלמוד, הייתה נעלמת. טוב. עוד הערות, שאלות, או שעוברים למויש. כן? אולי התלמוד, אולי הגמרא... רגע, מי מדבר? יאיר, כן. אולי הגמרא, הלוגיקה, כלומר, להטיל ספק, לא לקבל כל דבר כמו שהוא כתוב, אלא לנסות לפרש ולמצוא דברים אלטרנטיביים. זאת אומרת, זאת הלוגיקה של המחשבה. וכשנכנסים לפרט מסוים, לחדור עמוק לתוך הפרט הזה ולחזור חזרה. כלומר, שיטת הלוגיקה הזאת. אגב, היה לי הכבוד ללמוד 27 דפים לבחינת הבגרות. מה אמרת המשפט האחרון? היה לי הכבוד ללמוד 27 דפי תלמוד לבחינת הבגרות. עשיתי בגרות פעם בתלמוד. יפה. אז אתה הרגשת מה זה. נכון. עכשיו, מה שאתה אומר, זה בדיוק מה ששטיינזלץ טוען במילים שלו, ובניסוח שלי, מה שזה אומר, לרדת לרזולוציות הרבה יותר מדויקות ועדינות, כאשר התיווך הוא השפה. והירידה לרזולוציות ולהסברים אלטרנטיביים של מושגים ושל גישות ושל הבנת מילים וכו', בלימוד הגמרא זה תפארתו של אותו לימוד. אחת האמירות של שטיינזלץ מאוד הרשימה אותי. אני מצטט פה דברים, אתם יודעים, מי שייכנס ליוטיוב ימצא עשרות הרצאות שהוקלטו מפי שטיינזלץ עצמו, וזה מרתק לשמוע את הניסוחים הבהירים שלו. דרך אגב, יש גם הקלטות שלו ביידיש. זו יידיש מדויקת, כן, מובנת ביותר. עכשיו, הירידה לרזולוציות דקות יותר, אז באחד הדברים שהוא אומר, אולי ברמז לבן גוריון בלי להזכיר את שמו, אומר מה התנ"ך עושה, מהי האמת של התנ"ך. זוהי הנבואה והאמירה של הנביאים. אבל מה עושים הנביאים? הנביאים עם כל גדולתם אומרים את האמת שלהם, ככה צריך להיות. אין שם דיון, אין שם אפשרות אלטרנטיבית להבין את המילים. הנביא, והוא כמעט, הוא לא אומר את זה בזלזול, אבל הוא אומר את זה בהפחתת הערך. הנביא אומר לך,
ככה צריך להיות ולא אחרת. הוא אמר בגמרא, על כל אמירה ככה, באים ושואלים אפשרות אלטרנטיבית, ולא לקבל את כל מה שאומרים לך, אלא לנסות להבין אפשרות אלטרנטיבית in good faith, כמו שאומרים, לא כדי סתם להתנגח, כדי להגיע לגרעין האמת. זה המילה של שטיינזלץ. והיום, אם תשאלו בן אדם ברחוב, האם יש אמת, אני מניח שהוא יגיד לך מה פתאום. כל אחד האמת שלו. אבל כששטיינזלץ מדבר על לימוד תורה, הוא אומר ויוצא מההנחה שהחיפוש הוא אחרי אמת אחת ויחידה. ועל זה עוד אפשר לדבר, אבל אנחנו נעבור למוניש, אלא אם כן יש הערה של מישהו. כן, אני רוצה להעיר משהו. כן. אני חושב שהקושי בהבנת התלמוד, והעובדה שרק כאשר הגיע שטיינזלץ, הבעיה נפתרה, זאת אומרת, יצא פירוש כזה, היא חלק מסיפור של אליטה רבנית, שבגלל השפה הקשה, ובגלל צורת השקלא וטריא, ובגלל הצורך להבין כל מיני ביטויים שקשורים לשקלא וטריא. למשל, דיו לבא מן הדין להיות כנידון. יש כזה דבר, אינני יודע כמה אנשים, כל מיני דברים, קל וחומר, והמידות שבהם התורה נדרשת וכו'. כל זה נתן עדיפות למי שידע את הדברים האלה, והוא נחשב לחכם ולנעלה על סביבתו. בא שטיינזלץ ופשוט פתח את כל הדברים. ואני חושב שיש שכבות גדולות שלא סולחים לו על זה. לא רק שלא סולחים, אני חושב שאפילו או שרצו או ששרפו את התלמוד שלו. עד כדי כך. אני יודע. מה שאתה אומר הוא מהפכני ונכון לדעתי, ומבחינה סוציולוגית, הרי גם החכמים במצרים, חכמי מצרים, רצו לשמור את הידע לעצמם כדי שיהיה להם שליטה על העם. אין לי שום ספק, עד כמה שאני יכול להבין, שכאשר אליטה מרגישה שנשמט ממנה השליטה בידע שהרוב לא יודע, אז היא מרגישה בסכנה. אין לי ספק. ומה ששטיינזלץ עשה כאן זוהי מהפכה אדירה. וזה שרצו, אולי אפילו שרפו את התלמוד שלו, היא אומרת דרשני. עד כמה שאותה שכבה הרגישה את הסכנה. כאשר אני באתי למאה שערים לפני מספר שנים, ורציתי בחנות ידועה שמוכרת ספרים יראים וספרים מיהדות, ורציתי לקנות את התלמוד של שטיינזלץ, הייתה איזו הסתייגות, לא, אנחנו לא מוכרים, אני לא בטוח שאם אני יכול למכור את זה וכו'. זאת אומרת, אין ספק שמה שאתה אמרת עכשיו, ואני מקווה שאף אחד לא יחשוב אותך ואותי למהפכנים, לשמאלנים, ושצריך להוקיע אותם כשונאי ישראל, אין לי ספק שאתה צודק, כי אני מסכים איתך. המהפכה תורגש לא היום ולא מחר, אני בטוח שהיא תורגש בעוד כמה מאות בשנים. היום אומרים אנרכיסטים, יחיאל. אנרכיסטים, כל מה שאתם רוצים, כן. מפיצי מחלות, מה שאתם רוצים. ברוח האקטואליה. אני רוצה להוסיף עוד משהו ברשותך, אם זה לא מייגע כל היתר. הדיון הזה מאוד חשוב, כי גם אני כועס על מה שקורה במדינה שלנו. כן. השפה הרבנית הייתה נחשבת עד היום כשפה לא טובה, כשפה, אין שם הקפדה לא על יחיד ולא על רבים ולא על זכר ולא על נקבה,
ויש הרבה מאוד ארמית בתוך השפה הזאת. כשאתה פותח ספר שו"ת, לא תמיד, זאת אומרת, בן אדם מן היישוב לא יכול לרוץ בו, זה קשה מאוד, קשה מאוד לקרוא בזה. ואתה פותח ספרי שו"ת, ואתה לא מבין, אותם אנשים הלא קראו תפילות, וקראו הפטרות, וקראו בתורה, וקראו... אז הכיצד הם נפלו לאיזה מין... ואני עשיתי על זה עבודה קטנה. איפה? באוניברסיטת חיפה. כן. ובדקתי אותם אנשים שספרו, כתבו שו"ת, איך הם כתבו טקסטים אחרים, למשל, הזמנות לחתונה, או כל מיני טקסטים פרטיים. ואתה מוצא שהם, זה כפתור בפרח, הם פתאום דיברו עברית נפלאה, לא פחות מזו של המשכילים. זאת אומרת, הם כפו איש על רעהו, כיוון שבספרו את השאלות ותשובות, הם התכתבו עם רבנים שידעו על מה מדובר, והם ידעו את המקורות, וכשאתה אומר להם המאירי, הם יודעים מי זה, לא צריך להמשיך. אז שם הם כתבו בקיצורים וקצת בארמית, וקצת... ואתה קורא ואתה לא מבין מה הם רוצים, ועד שאתה לא מתעמק, אתה לא מבין. אבל כשאתה קורא הזמנה לחתונה, או התכתבויות פרטיות שלהם, אז אתה רואה שזה דברים לגמרי אחרים. עברית נפלאה, זה הכל. כן, טוב, טוב, שו"תים זוהי ספרות מקצועית, אז זה בסדר שהם כותבים בשפה של המקצוע שלהם, במושבים של רבנים שצריכים לפסוק בכל מיני עניינים, אבל ההערה שלך מעניינת, באיזה מסגרת עשית את זה בחיפה? במסגרת החוג ללשון עברית. החוג, יפה מאוד. אני סיפרתי לכם על היידיש בשו"תים, כן? או לא? לא, וגם לא שמעתי על זה. היה מישהו פה, אני חושב שסיפרתי לכם באחת הפגישות על היידיש... תומר, לגבי המושג תומר. נכון. זאת אומרת, גם בשו"תים, בספרות של שאלות ותשובות, שזר, הנשיא השלישי של מדינת ישראל, כתב מאמר מאלף על היידיש בספרות שאלות ותשובות, מהמאות ה-15, 16, 17, מרתק. וסיפרתי לכם איך יצא לי לטפל בזה כדי להציל את שזר מאנכרוניזמים, ודברים כאלה, אבל לא נחזור לזה. עוד מישהו רוצה להגיד משהו על הסוגיה הזאת? ובשביל זה נאמר, אות גזוגט פרנץ קפקא. כן. היה לי מאוד פשוט. ישב לי שם בראש. רוטה מייסה וסייס לשאלת החוקים. יפה. נרזוג, והוא אומר החוקים ניתנים בחברה הקפקאית הזאת שלו רק בידי האצולה שהיא כותבת ומפרשת את החוקים, וזה מאוד קפקאי וזה גם מאוד תלמודי לדעתי. כן, כן. טוב, אתם יודעים שקפקא למד עברית. כן? ויידיש. יידיש הוא התפלא מהתיאטרון ביידיש. טוב, הוא ידע גרמנית, אבל הוא כתב, יש מכתבים שלו בעברית. הוא הגיע לדרגה שיכול היה לכתוב. אנחנו חוזרים למוניש. האם מישהו זוכר באיזה מספר בית הפסקנו? בינתיים, עד שתמצאו, אני רוצה לסכם סיכום קטן, במה אנחנו עוסקים. אמרנו שמוניש זאת הפואמה הראשונה ביידיש שי"ל פרץ כתב, בשלהי המאה ה-19, 1888, אם אני זוכר, והייחוד של הפואמה הזאת על הרצף של התפתחות ספרות יידיש במאה ה-19 עבור למאה ה-20, ובזה שעד לפרץ, מנדלה מוכר ספרים
כתב על הקיבוץ היהודי, כל הדברים, כל הספרים שהוא כתב, ולא ניכנס עכשיו לסוגים השונים, הם היו על היהודים כקבוצה, כקיבוץ, כמו שחוקר מדעי הטבע כותב על קבוצות בעלי חיים, על ההרגלים שלהם, על אופן החיים שלהם, אבל כקבוצה. אצל מנדלה הדמות היחידה המאופיינת כפרטית, כשונה מכל יתר היהודים, זה הדמות של מנדלה מוכר ספרים עצמו, שכותב את הסיפורים האלה. אבל אצל מנדלה אין אינדיבידואציה בתיאור הדמויות, אלא כל דמות היא השתקפות של איזה מגזר חברתי בחברה היהודית. כשבא פרץ, וזה לא אני המצאתי את האמירה הזאת, כשבא פרץ, אומרים מבקרי הספרות, הוא היה הראשון שהכניס אינדיבידואציה בתיאור הדמויות. ומוניש, אותו בחור ישיבה שיושב ולומד גמרא, בפעם הראשונה מקבל תיאור של יחיד, אינדיבידואום, שיש לו רצונות משלו, פיתויים משלו, והוא דמות שמציינת את המעבר מהקבוצה של לומדי תורה, שהיא עדיין קבוצה, אל היחיד שחורג ממנה על פי העלילה בפואמה מוניש. אדם, מצאת אולי באיזה מספר בית סיימנו? אני לא הייתי אז, וזה לא כתוב. לא היית, כן, זה נכון. אבל זה פתוח פה מול התלמידים, אז אם אתם זוכרים איפה הייתם? אולי בלה? היו איזה 140 נדמה לי בתים, הגענו אולי לבית 45. 80-90 לדעתי. אני רוצה... יאיר, שלמה וחיה, הייתם בשיעורים האלה? לא, אני לא הייתי. לא, הם לא היו. עכשיו עוד סיכום קטן לפני שניגש. אדם, תריץ את זה לאזור ה-80-90. כן. בינתיים אני נותן סיכום קטן לאלה שלא היו. אנחנו קראנו חלק הגון של הפואמה, איפה שמתחולל מאבק בין הנשגותה, זאת אומרת, סיטרא דה שמאלה, כל האלה, כן, שבמיתולוגיה היהודית נמצאים בצד הלא טוב, של השדים, של השטן ולילית אשתו, שרוצים כדי להציל את העולם של השמאל, של השדים, שלא יפסיק להתקיים, אם תנצח חבורת הלומדים, כן, הלומדים תורה, כן, והם נשתלטו על העולם, אז יש מזימה של הסיטרא אחרא, של הצד האחר הלא טוב, של השדים, לפתות את מוניש ולהוציא אותו מהאווירה של לימוד תורה, של גאונים ותלמידי חכמים, שהוא מתחנך להיות כשיהיה גדול, ואז יסתכן עולם השדים וכל קיום הצד שמשמאל. המאבק הוא בין היצר הטוב של לימוד תורה, לבין השדים שקיימים ומטרתם היא להוריד את האדם ההולך בקו הישר של לימוד תורה ונותן קיום לעולם כיהודי,
להוריד אותו משם ולשים קץ ללימוד התורה. עכשיו תראו מה אמרתי עכשיו. זה תמונת ראי להכתבה שלכם, של מאבק בין בן גוריון לידין שטיינזלץ. שאני העמדתי את זה ככה, לא שבמציאות זה היה מאבק מפורש, אבל זה היה מלחמת תרבות ללא ספק. כן. אדם, תריץ את זה עוד טיפה אחורנית. אתם כולכם הייתם פה? לי זה נתקע לכמה דקות. אתם בסדר? אנחנו בסדר, אתה באמת נעלמת לכמה דקות. אוקיי, אז אני גם כבר שולח לכם את השירים. את השיר, תריץ טיפה אחורנית, שנראה רגע לתת. בלה, תציעי איפה להתחיל לקרוא בית. אני מנסה. אני אזכור, כן, אני אזכור. אנחנו לא יכולים... רגע, תעצור, אדם, תעצור. אני מזהה כאן בית שקראנו. רק רגע, אני מתנצל בפני כל אלה שלא היו, אנחנו לא יכולים להתחיל לקרוא את כל הפואמה מחדש. כן. אני מזהה כאן בית שקראנו, איך זה? nur Schweißlicht offen Stern und die Augen feucht von Tränen. רגע, זה השטן קטן. זה השד? את זה לא קראנו. תקחי בית קודם. Es dringt rein in Herz, in Tief und auf eigenem Motiv mit derselber Melodie. בית קודם. אדם תריץ ל-86. תעצור. Und das Monisch geht geseder, jeden Morgen früh in Cheder. לא. קודם. איזה מספר את קוראת? איזה בית? 86. לא. תגיעי ל-50, רגע. זה כבר עברנו מזמן. אז 60. אוקיי. Ach, wer hat also Klingen gehört, wer hat gesehen, also fliehen vier Pferd. Es fliegen die Glecklich, was einmal freier, es spritzen die Podkeves. 58, תנסי 58. Was bloßt es und pfeift, was donnert und knallt, sie platzen die Dämbes und סוסלט בלבד. בית קודם, אנחנו הגענו, אני חושב. בית קודם, איזה מספר? 57, ון בלוסטמן שויפר, דוח אלול תמוז. את זה קראנו, ואני מציע להתחיל מכאן. אוקיי. בלה, תקראי את כל הבית, ואחר כך שורה. כן. אוקיי. wenn Blostman Schäufer, doch Elul nicht Tammuz. Sie ist Meshuge geworden der Shamesh. Shames. אוקיי, נכון, זה סין. wenn Blostman Schäufer, מתי תוקעים בשופר? כן. doch Elul nicht Tammuz. למעשה באלול, לא בתמוז. כן. צי איז משוגע, גבורן דר שמס, האם השמש הפך למשוגע? אוקיי, הבית הזה, שכבר קראנו, בתוך העלילה, כן, השד הקטן ולילית אשתו של השטן, פתאום הם שומעים תקיעת שופר או רעשים, הם לא יודעים מה זה, ויש קונמושן באנגלית, יש פתאום איזו התעוררות עם רעשים, משהו מתחולל בעולם, והסטרא אחרא, הצד משמאל, לא מבין מה קורה.
הבית הבא, בלה. Was bloßt es und pfeift, was donnert und knallt. Sie platzen die Dembes und Sosnes im Wald. אוקיי, שורה ראשונה. Was bloßt es und pfeift. תרגום. מה תוקע ומצפצף? מה נושף? מה נושף, אוקיי. כן. Was donnert und knallt. דונרט זה רועם, אם אני לא טועה. כן, מה רועם? כנל, הרעש שהשוט עושה כשהוא יורד על גוף של משהו או מישהו. שורק? כן, אפשר להגיד שורק. אוקיי. ציפלצן די דמבס, האם העלונים מתפקעים? מתפוצצים, כן, מתפקים. ונסוסנס אין ולד ואורנים ביער. כן, האם יש פה התפוצצות עצים ביער, רעש נוראי, לא יודעים מה קורה. הבית הבא. Es pfeift und knallt, es setzt und es knackt, es jogt ein extra Post von Prakt. אוקיי. רגע, לפני שאת מתרגמת, יש לנו כאן אוסף של סוגי צלילים. שורה ראשונה. Es pfeift und knallt, אז אמרנו מצפצף ושורק. כן. Es setzt und knackt. כן. קנקט זה... לא, אל תקפצי למה שאת חושבת. זצט. זצן. תראו. זצן זה יושב, אבל איך מה... לא, זה לא יושב. שלום עליכם, גם סיפרתי לכם על זה, כאשר אותו עיתונאי בלתי אחראי, מתאר איך אני מלמד יידיש בתיכון בקריית חיים. ושלום עליכם, יש לו באיזשהו מקום רשימה של 90 סוגים של מכות, וכל מכה עם השם המקצועי המיוחד שלה. למשל, אפאץ', סתירה ביד פתוחה. הגוברנטור, עם האצבע השמנה של היד לתוך הצלעות. הזץ, זוהי מכה יבשה. כן? זאת אומרת, כשאני לוקח, אני יודע, ספר עבה, ואני מנחית אותו על הראש של מישהו, הוא מקבל הזץ. זה לא זיצן, זה לא לשבת, אלא זה שם מקצועי לסוג של מכה. אז זץ, זאת אומרת, שומעים צלילים של דברים יבשים שמתנגשים ומזדעזעים. למשל, אני יודע, כיסאות שנטרקים על הרצפה, עגלה שכל המבנה שלה רועם ומטלטל ומשמיע קול תוך כדי ריצה וכו'. כן? אחת הבדיחות שאני למדתי, לא זוכר ממי, כאשר בא אורח, היה בא אורח למפעל דוב סדן בהר הצופים, הייתי מזמין אותו לשבת, הייתי אומר לו, חפ הזץ. אז הוא, אם הוא לא ידע יידיש, הוא חשב שאני מזמין אותו לשבת, כמו שאת חשבת. אבל חפ הזץ זה תפוס, איך הוא זץ בעברית? מכה יבשה? מהלומה. איך? מהלומה. אבל יבשה. יש פה, העניין של היבש חשוב. תפוס התנגשות עם הכיסא או משהו כזה. אוקיי,
Es setzt und knallt. Es knackt. knackt. הנה, יש לנו פה שוב, זה כבר לא כל כך מכה, כמו צליל של רעש שעושים על ידי ביצוע פיזי או באצבעות. איך קוראים לדבר הזה? אני לא מסוגל להפיק צליל חזק. כן. איך קוראים לזה לעברית? קנק. לא שומע? קנקן. אבל בעברית. לא, יש את זה. אומרים קנק. נוהגים לומר קנק. לא, אבל יש לזה. עכשיו, אני זוכרת משהו, אבל אני לא נזכרת כרגע. קנוקרת, אולי. קנוקרת בעברית. כן? מקנקנק, או משהו כזה. אוקיי. אני בכוונה נעצר על הדברים האלה, כי עיקר ההבנה זה לרדת לרזולוציות של דיוק יותר גדול. שורה הבאה. Es jogt ein extra, יוגן זה לרדוף אחר, אבל... רגע, תקראי את המשפט כולו. אוקיי, es jogt ein extra Post von Trakt. טרקט או טרקט? טרקט. קשה לי לתרגם את זה. אוקיי, מישהו יכול... יוגט, אני חושב שזה לזרז. לצוד, נראה לי. Es jogt ein extra Post von Trakt. תשימו לב את המוזיקליות. בפואמה מוניש יש מוזיקליות פנטסטית. Es jogt, אולי יעזור לנו, הפעם אני עובר על השיטה, ואומר, אקסטרה פוסט. מה זה הפוסט? מישהו יכול לעזור? אוקיי. כאשר מדברים על דואר במאה ה-19, איך היו מעבירים דואר? על ידי שליחים או על סוסים או בעגלות, מתחנה לתחנה, כשמתחלפים הרוכבים עד שהידיעה מגיעה לעיר שרוצים. הפוסט זה משלוח או בסוס של רוכב או בעגלה של איזה ידיעה. עכשיו, es jogt ein extra Post. אקסטרה פוסט, זאת אומרת, משלוח ידיעה באמצעים של התעבורה במאה ה-19, אקסטרה פוסט, זאת אומרת, משלוח מחוץ לתקשורת הרגילה של העברת ידיעות ממקום למקום. es jogt, מאיץ, יוגן זה הרי לרוץ אחרי. מאיץ, משלוח מיוחד, אקסטרה פוסט, פון טרקט. מן הטרקט זה הכביש הרחב, כביש המלך, ששם רצים הסוסים והעגלות. זאת אומרת, הרעש הזה, כן, הסוגים הרעשים האלה, זה איזה שליח שבא או על רכוב על עגלה או על סוס, הוא מביא איזה ידיעה שמוסעת, מסיעים אותה במיוחד על הכביש הראשי. השורה הבאה, או הבית הבא. אם מישהו רוצה לקרוא, אז שיגיד. כן. שלמה, אתה רוצה? הוא מאוד רדיופוני, ואתה קורא... הממוזמוזמן. הממוזמוזמן, כן. Ach, wer hat so klicken gehört? Wer hat gesehen so fliehen für Pferd?
כן, אני לא הבנתי את השורה הראשונה. תקרא אותה עוד פעם. Ach, wer hat also klingen gehört? לא כתוב עזו, עזה. ולא כתוב ון. Ach, wer hat עזה klingen gehört? זה משהו אחר. אך, wer hat עזה klingen gehört? תרגום? אך, זה מילת התפעלות. בדיוק. יפה. wer hat עזה klingen gehört? מי שמע צלצול כזה? יפה, שורה הבאה. Wer hat gesehen, azoi fliehen für Pferd? מי ראה טיסה כזאת לסוס, לפרד? פיר פרד. 4 סוסים. מי ראה... פיר זה 4, סליחה. כאלה, כן? עפים כאלה. זאת אומרת, אנחנו יודעים מכאן שהפוסט, כן? זה 4 סוסים הרתומים לעגלה, 4 סוסים לצורך המהירות, כדי להעביר ידיעה הכי מהר. שורה הבאה. Es klingen die Glecklach, was amol freier, es spritzen die Padokvos, לא, es spritzen die Potkoves. der Potkoves, Funken und Feuer. אוקיי. הפעמונים... לא, תחזור על השורה. Es klingen die Glecklach, הפעמונים הקטנים מצלצלים, כן. ווס המול פרייר, כאשר עכשיו הם יותר חופשיים, לא יודע. לא כאשר. ווס המול, כמה שיותר, כל פעם שמצלצלים, כמה שיותר פרייר, ביתר חופשיות. Es klingen die Glecklach, ווס-המול פרייר. יש פה ריתמוס. Es klingen die Glecklach, ווס-המול פרייר. ווס-המול כל פעם יותר בחופשיות, מכיוון ש4 סוסים העפים ורצים מהר מתקרבים, אז שומעים כל פעם את צליל הפעמונים שעל צווארי הסוסים יותר חופשיים, זאת אומרת יותר קרוב. שורה הבאה. שפריצן די פוטקובס, מתיזים, אני מניח שזה הלסתות שלהם, או החלק של הפה. פרסות. הפרסות, הפוטקובס, הרי סוסים מפרזלים אותם, שמים להם ברזלים כדי שהם לא ייפצעו כשהם רצים על אבנים. אז אלה הפוטקובס, הרגליים המפורזלות של הסוסים. ולכן, מכיוון שאלה פרסות מברזל, שפריצן במגע של הרגליים המפורזלות של הסוסים עם האבנים, הם מעלים נתזים של ניצוצות. אז הפוטקובס, הפרסות שפריצן, הם מתיזות. מה הם מתיזות? פונקן ופייר. מתיזות, פונקן. פונקן אני לא יודע מה זה, ואש. פונקן הם מתיזות ניצוצות, ונפייר, ואש. הסוסים רצים כל כך מהר, שהפרסות שלהם מעלות ניצוצות ואש, בגלל המהירות להעביר ידיעה דחופה בדרך בעזרת סוסים ועגלה. שורה הבאה. Es schlenkt sich. לא כתוב שלנקט זיך. Es schlankt sich. לא כתוב שלנקט זיך. לא, כתוב שלנגט. Es schlenkt. Schlankt.
שין למד עין נון גימל תת. עין ביידיש זה תמיד לכן צריך לקרוא es schlenkt sich. Es schlenkt sich, knackt, an Rachomim. Onrachmim. Onrachmim die Beitsch. הלאה. Man steht mit offene Meiler. לא כתוב אפנה, מתאופנה. Mit offene Meiler, was Teitsch. אוקיי, שורה ראשונה תחזור עליה. Es schlenkt sich, knackt. אני לא יודע מה זה שלנקט. שלנק זה בא מלשון שלנג. זאת אומרת, מתנהלים, הריצה הזאת מתנהלת כמו נחש שרץ מהר על הכביש, כן? נקט, זאת אומרת, והוא עושה רעש. כן, רעש יבש, כן. רחומים דיבייץ'. רחמים דיבייץ'. בלי רחמים, אני לא יודע מה זה בייץ'. זית זה שוט. השוט מתנהג כמו נחש, כן? הוא מתפתל באוויר, און רחמים, ללא רחמים, ומקנקט, והוא משמיע קול יבש, בזמן שהרכב מכה את הסוסים, כדי שהם ירוצו מהר. אני אומר לכם, אילו רציתי, ואני רוצה, להיות עשיר, כמו רוטשילד, הייתי עושה סרט אנימציה ממוניש, והייתי גורף מיליונים. אני רק צריך יועץ שיגיד לי לפנות לאיזה אנימטור ולפקח על העברת כל התמונות הנפלאות שהוא אומר בפואמה לתמונות, כאשר ביחד עם התמונות רצות המילים הכתוביות עם השפה של פרץ בלי לגעת באף מילה, על ידי סינכרוניזציה בין התמונות לבין המילים שבפואמה, ויש לנו שף דבר, יש לנו בסט-סלר שיכניס בכל בתי הקולנוע בעולם, על ידי זכויות של נטפליקס בימי קורונה, אלפי שקלים. אבל אני לא מצליח להלהיב אתכם שתהיו שותפים. הלאה, שורה הבאה. Man steht mit offene Meiler, was Teitsch. עומדים עם... רגע. מה המילה הראשונה שאמרת ביידיש? Man steht. mit offene Meiler. mit offene Meiler. עומדים עם מיילר זה תחנה. רבים של מויל. עומדים בפה פעור, בפיות פעורים. בפיות פעורים. ווס טייץ'. טייץ' זה פירוש, לא? כן, אז מה זה ווס טייץ'? מה הפירוש? מה זה עושה פה הדבר הזה? Man steht mit offene Meiler, ווס טייץ'. זאת אומרת, מה פירוש כל המולה הזאת עם הסוסים והמרכבה? נכון, אילו היינו עושים סרט אנימציה, היינו מקפידים שבסטרה אחרא, כן, כל השדים והיותר קטנים והגדולים עומדים עם פה פעור, שזה אומר, אנחנו לא מבינים מה הרעש הזה. או הבני אדם, צריך לראות איך נפרש את המילים בפואמה. שלמה, עוד בית אחד. Zu sehen dem Wunder, seinen Arois, Kranke von Betten, לומדים von Klois. תרגום. שורה אחת. Zu sehen dem Wunder, לראות את הפלא, seinen Arois, הם יוצאים החולים מן המיטות. לא, רגע. אני מבין שאתה נסחף.
ובצדק, זיינן הרויס יצאו, עכשיו תקרא ביידיש את השורה הבאה. זיינן הרויס קרנקה פון בטן, החולים מן המיטות, כן. לומדים פון קלויס, והלומדים יוצאים מבית המדרש. כדי לראות את הפלא הזה, וכולם עם פיות פעורים. יש לנו פה הסבר את מי צריך לצייר בסרט הזה, כן? בני אדם לא מבינים מה קורה. אני רק מעיר רגע את השעה, עכשיו 7:30. כבר הגענו ל7:30? איך אומרים לי לפעמים תלמידים כשנהנים, לא שמים לב שהזמן עובר. אני מצטער שגמרנו, אבל אני מקווה שגם מי שלא היה כשהתחלנו לקרוא את מוניש, ירגיש קצת את הטעם של השירה הנפלאה הזאת, ויחד עם התוכן שעוד יתברר בהמשך. Ihr Gedenkeich zu schicken mir den Text, was ihr heute geschrieben. עיר דרמונייך. דרמונייך. אנחנו מזכירים לכם לשלוח את ההכתבה, כי היא חלק אינטגרלי של הפגישות האלה. בלי כתיבה נכונה, אין קריאה נכונה, בלי קריאה נכונה, אין הבנה נכונה, בלי הבנה נכונה, הכל ברכה לבטלה. הנה עשיתי שיר. להתראות ביום ראשון. רק כמה דגשים בהכתבה, אני מתנצל. רק תשימו לב מה שאנחנו בודקים שם זה כתיב נכון, ואנחנו בודקים את הניקוד. גם כן, אז שימו לב שיש קומצים איפה שיש קומצים, ופסחים איפה שצריך פסחים, ודגשים בקפים וכולי. רפה אלפי, כן, רפה אלפי. רפה אלפי, אנחנו בודקים את הדברים האלה. אז תסרקו ותשלחו לי למייל, יש לכם את המייל שלי. ותכתבו את השם ואת המייל שלכם, ואנחנו נשמח לתקן, ומה שנוכל לתקן מחוץ לפגישות, זה חוסך לנו זמן לקרוא טקסטים. להתראות ביום ראשון. ביי. יום שני. מונטי. יום שני, סליחה. להתראות ביום שני ב6. אדם, כמה היינו